אומר ביור אחר, אם שגקת והתרשלת מללמוד תורה ואז ילדת את התורה, אז בסוף אתה ודאי תהיה מזיד בהלכה, אתה לא תדע. ולדוגמה, על בננה מה מברכים? בננה זה אדמה. הרבה רבני מרוקו בהתחלה היו שוגים, והם עדיין גודלים על עץ. איך? ועדיין גודלים על עץ. כן, למה? שאלת השאלה, הרי זה גודל על העץ, נכון? שאלת שאלה הכי הגיונית, יש רבנים בשוטים שטעו בזה. אז מה התשובה? כיוון שהבננה, כל שנה, דוגמה, כאן הכלח הזה, יוצא הפירות הבננות, שנה הבאה הכלח הזה מתייבש, יוצא לו תמיד ענפים חדשים. מלמטה? מלמטה, מהצד, אני ראיתי. אז לכן, הגדרה של עץ, שהגזע שלו מתקיים, קיים משנה לשנה. בננה כל פעם מתחדש, מוציא חורים חדשים. לכן ברכתו האדמה, אם תחכה 3 שנים לבננה, לא יודע מתי תאכל את הבננה. זה לא שייך לגובה השיח, לא. או העץ או משהו? אם הוא קיים הענפי שלו משנה לשנה או לא. בננה מה שהיום יש, שנה הבאה זה לא אותו ענף, זה ענף חדש. יש עניין בחציל גם משהו, לא? חציל, או שום... מה או עץ? עכשיו, הרדב"ז כותב, 500 שנה את השאלה שלך. אם תברך על חציל, תחכה לעורלה, תחכה את כל השנים האלה, אתה יודע מה יקרה לך? לא יהיה חציל, שנה ראשונה יש לו פרי עסיסי. שנה שנייה עוד עסיסי, שנה שלישית, הלך הכל. לכן אם אדם לא לומד, אז זה קריטי, זה עץ או אדמה, עורלה או לא עורלה.